איזה כיף לטייל ביער. לטיול יצאנו, ליער הגענו. הרפתקאות חיפשנו, וחברים מצאנו. אני טל קקל. שלום טל, שלום בנות. שלום. הגיעו הפרשים. אני לא מאמינה. אז למחסה. צוות כבאות, צוות כבאות. אני חגי מיחידת התחסנים של קקל. וואו. משחק נהדר. כיף חיים. זה הזמן למערבולת הקסמים. יואו, איזה כיף. בהצלחה. יער ההרפתקאות.